שלא מומחה סייבר, מה זה בוטים, איך זה עובד, מה קורה שם? יוצרים דמויות וירטואליות. יש בעצם אנשים כמוני וכמוך שמייצרים בעצם רובוטים, דמויות וירטואליות של מישהו שנורא פומבי, מייצר דמות שהיא בעד טראמפ, מצד שני מייצרים דמות שהיא נגד, ויוצרים קונפליקט, ואז יוצרים מתח, כדי לבוא ולגרום לטראמפ להיבחר. יוצרים דמויות שיוצאות נגד ביידן, נגד הדעות שלו, כדי לגרום לו לראות רע, כמו שעשו להילרי ב-2016. באמצעות יצירה של אלפי אלפי דמויות וירטואליות, בוטים, רובוטים ממוחשבים שיוצרים תסיסה בקרב האוכלוסייה של הבוחרים, מעלים את השיח ומנסים לחזק את טראמפ כמה שיותר, וזה הכיוון הרוסי. מהצד השני מידך גיסה, הסינים מאוד חוששים בעקבות כל המתח שטראמפ מכיל עליהם, קחו את העניינן של טיק טוק, קחו את העניינים של רשת 5G שסין מנסה לקדם בעולם ולהיות מובילה, ולכן הם לא רואים שטראמפ טוב להם עם כל הפסיקות וכל ההחלטות כנגדם, ולכן הם עכשיו יוצרים את אותו דבר, אבל הפעם בעד ביידן ונגד טראמפ. האיראנים קצת על הגדר, אבל יש להם כוחות סייבר שלא נופלים, יש שני הגדולים, והם עושים את אותו דבר גם הם, כפי שזה נראה, נגד טראמפ. באמצעות יצירת כל המחלוקות האלה, אותם רובוטים, וכמו שציינת קודם, הממשל האמריקאי לא עושה הרבה. אז מה שקורה היום בפועל, פייסבוק, זו שלפני 4 שנים הואשמה שישבה על הגדר ולא עזרה, היום נלחמת בצבא הבוטים. מסירה מאות ואלפי בוטים, דמויות פיקטיביות. תחשבו על דמות בפייסבוק. זה לא באמת דמות בפייסבוק אמיתית של בן אדם לגיטימי, כמוני וכמוך יעקב, אלא זה סך הכל דמות וירטואלית שבן אדם אחד מחזיק איזה 40, 50, 60, 100 דמויות כאלה, וכל אחד מתחזק את הדמויות לעשות תסיסה ופילוג ודיסאינפורמציה בקרב האוכלוסייה של הבוחרים בארצות הברית.